סוף פרשת שבוע שעבר, פרשת וירא, סיימנו את הפרשה עם פרשת העקדה. ועכשיו אנחנו מתחילים את פרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ישר המפרשים שואלים, כי תמיד יש קישור בין סוף הפרשה הקודמת לתחילת הפרשה הנוכחית. אז למה נשמחה מיתת שרה לפרשת העקדה? רש"י ישר עומד על זה במקום ואומר שעל ידי זה ששרה אמנו שמע את בשורת העקדה של יצחק, מיד פרחה נשמתה ומתה. שם פרשת העקדה, פה פרשת ויהיו חיי שרה. זהו, נגמר. אברהם אבינו, אחד מעשרה ניסיונות, הוא עושה את המצווה הכי גדולה בהיסטוריה, עקדת יצחק, שכתוב שבגלל ובזכות עקדת יצחק אנחנו ניזונים מזה עד היום, אנחנו חיים מזה עד היום, ובגלל אותה מצווה פרחה נשמתה של שרה. ישר עולה לנו שאלה, הרי שלוחי מצווה אינם ניזוקים, איך זה יכול להיות? איך פרחה נשמתה? ועוד, איך יכול להיות שאברהם אבינו ניזוק בעצמו ממצוות העקדה, איבד את אשתו? ועוד צריך לשאול, כתוב שדם ניקוף מרצה כדם עולה, והוא דקעזי לדבר מצווה. מה הפירוש? זאת אומרת שאם אדם עוסק בדבר מצווה, והוא קיבל מכה באצבע עכשיו, ויורד לו דם, הדם הזה שיורד לו נחשב לו כאילו הקריב קורבן עולה, לא פחות ולא יותר. אבל שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז מה קורה פה? אם כן, איך זה יכול להיות שבן אדם יעשה מצווה וינזק וירד לו דם? שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ועוד, רבי יוסי כותב, יהי חלקי ממתי בדרך מצווה. ככה רבי יוסי אומר. אתם שומעים מה הוא אומר? הוא מבקש למות בדרך מצווה. איך אפשר לבקש דבר כזה? הרי יש לנו כלל, עוד פעם, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז מה הולך פה? אומר רב חיים קניאבסקי, חידוש גדול. אמרנו אותו נדמה לי, וזה קשור להרוגי מירון. אותו דבר. הוא אומר, על האדם נגזר כבר ביום ראש השנה, אם הוא יחיה או ימות. מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי, ביום ראש השנה, מי יחיה ומי ימות. אנחנו קוראים את זה בתפילה, כבר בראש השנה נגזר עליו, אם ימות או יחיה. אם הוא יקבל מכה או שיפצע, גם זה הכל קבוע מראש. יש שתי אפשרויות, אבל גם שהוא יקבל מכה, יש לו שתי אפשרויות. הוא יכול לעבור ברחוב, ופתאום ייפול מהבניין איזה פטיש, ייפול לו על הראש, גמרנו, ימות במקום. זה אפשרות אחת. יש אפשרות נוספת. יכול להיות שהוא יבוא עכשיו ויבנה סוכה, ובטעות, תוך כדי בניית הסוכה, החבר שלו יפיל לו פטיש על הראש. זה אותה גזרה. הוא צריך למות, הוא ימות. רק מה? שאם הוא זכאי, אז יגלגלו לו מן השמיים שאת הפטיש בראש. מתי הוא יקבל? בזמן שהוא עוסק במצווה. בזמן שהוא עוסק במצווה. ואז זה ייחשב לו כאילו הוא הקריב קורבן. למות הוא צריך למות, השאלה איך. מהמצווה עצמה הוא לא ינזק, זה הבטחה. שלוחי מצווה אינם ניזוקים, זה הבטחה. רק אם הוא כבר חייב להיפצע והוא זכאי, זה יקרה בזמן עשיית המצווה ולא סתם ככה ברחוב, יהיה לו שכר. לכן רבי יוסי ביקש למות איך? בדרך לעשיית מצווה, לא פחות ולא יותר. כי אם כבר למות, אז שזה יהיה בדרך למצווה. מסופר על יהודי אחד, נהג אוטובוס, שהוא יצא לפנסיה. מה עושים בפנסיה? קודם כל חפשים בית מדרש, זהו, עכשיו אפשר ללכת בשקט ללמוד, ברוך השם, הכל מצוין. רק מה, הוא מרוב שהוא נהג על האוטובוסים, אז הוא, ללימוד הוא לא כל כך התחבר, אבל לבית מדרש הוא צריך ללכת. אז אמר, אני אלך לבית מדרש, ואני אכין להם כוסות תה וכוסות קפה כל היום. ברוך השם, אני אשמש את עמלי התורה. והיהודי הזה באחד השיעורים, באמצע השיעור, בזמן שהוא מגיש כוס תה, קיבל התקפת לב ומת בבית המדרש. בבית המדרש נפטר. הוא זכה שאת ההלוויה שלו יעשו מבית המדרש. מה שזוכים רק תלמידי חכמים גדולים. מי נכנס לבית המדרש? את מי מביאים לבית המדרש היום? רק תלמידי חכמים גדולים. למה? כי הוא זכה למות בזמן עשיית המצווה. אותו דבר בפרשה שלנו. שרה אמנו, היא לא מתה בגלל העקדה. מה פתאום? אין דבר כזה. היא לא מתה בגלל העקדה. היא הגיעה הזמן שלה למות, עם מילת החיים שלה, מילת השנים שלה. רק בגלל שהייתה זכאית, אז היא זכתה למות בזמן המצווה הגדולה ביותר בהיסטוריה, בזמן עקדת יצחק. לכן גם אומר אור החיים הקדוש, אומר היום, לא, לצערנו אומרים הרבה פעמים, נפטר בטרם עת, נפטר צעיר, נפטר לפני זמנו. אומר אור החיים הקדוש, אסור להגיד דבר כזה, מה זה, זה כפירה. מאיפה אתה יודע מתי הוא צריך להיפטר מן העולם? מה, אתה יודע כמה זמן הוא צריך לחיות? למות צעיר, למות זקן, מה, זקן זה נראה לך טבעי וצעיר? לא? מי אמר? מאיפה אתה יודע את זה? כל אחד כתוב לו. אבל אם אתה עושה את זה תוך כדי עשיית מצווה, או, אז כמה וכמה. אז שרה אמנו נכתב לה צריכה להיפטר מן העולם. אבל מרוב שהייתה צדיקה, אמר בורא עולם, אז נעשה את זה גם תוך כדי מצווה. ואז היא חשב לה גם כאילו הקריבה קורבן עולה. אותו הדבר,
הרוגי מירון, שאלו אז איך צעיר, איך זה זה ת ת ת ת ת, אז רב חיים קניבסקי אמר אותו דבר, אמר מהשמיים נגזר על אותו בן אדם למות, בראש השנה כבר נגזר למות, אבל איך ימות? אז קבעו להם שילכו בדרך הזאת, שילכו אצל רשבי, יעלו ישר להיכל מיוחד של רשבי. אנחנו יודעים חשבונות שמיים? לא יודעים חשבונות שמיים, אבל כמו שכותב רבי יוסי, יהי רצון שבזמן שאני אצטרך להיפטר מן העולם, שזה יהיה לפחות בדרך מיוחד. Oh,